שלום, מה קורה? קוראים לי טי פולק. היום אני הולך ללמד אתכם אנגלית. סבא שלי ישאל אותי שאלות בעברית ואני אענה לו באנגלית. בואו נתחיל. איתי, איך אומרים באנגלית אמא? mother, איך אומרים באנגלית אבא? father, איך אומרים באנגלית אוטובוס? bus, איך אומרים באנגלית חומוס? hummus, איך אומרים באנגלית כלב? dog, איך אומרים באנגלית חתול? cat, איך אומרים באנגלית עכבר? mouse, איך אומרים באנגלית קפה? coffee, איך אומרים באנגלית שוקולד? chocolate, איך אומרים באנגלית כיסא? chair, איך אומרים באנגלית עוגה? cake, איך אומרים באנגלית אוטו? car, איך אומרים באנגלית סבא? grandfather, איך אומרים באנגלית סבתא? grandmother. איתי, עכשיו תספור ב1 עד 10 באנגלית. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.